דוקטור מרדכי קידר, איך החתימה על ההסכם היום תשפיע על האזור שלנו? יש הרבה מאוד אנשים שקושרים קשר מיידי. צפון קוריאה תוותר על נשק גרעיני, ואיראן מיד אחריה עושה את אותו דבר. טוב, אז רוצה להרגיע את העסק, זה לא הולך לקרות, זה לא הולך ככה. דבר ראשון, אחד בשם בהרם קאסימי, אחד הדוברים של משרד החוץ האיראני, היום קרא לממשלת צפון קוריאה להיות אמיצה, להיות נחושה, לא לוותר. זאת אומרת, מה שהם חתמו זה בסדר, זה רק זיכרון דברים. עכשיו הולכים אל החוזה עצמו. יביאו את מומחים, נשק גרעיני ופירוק כן. והכל, ויתחילו לריב על כל מילה ועל כל פסיק ועל כל שורה. כלומר, ועל... מדובר בתהליך ארוך מאוד. פה מדובר בתהליך שיקח לדעתי חודשים ארוכים, עד שנראה את הטיוטה הראשונה של הסכם בין ארצות הברית וצפון קוריאה. למה? כי ככה הדברים מתנהלים. זה יהיה חוזה מסובך, ארצות הברית תנסה להכניס את הטילים, איראן לא תרצה, וכל מיני דברים אחרים. כמו למשל, אולי אפילו יהיה לשם העניין של המחנות עינויים ומחנות חינוך מחדש של הממשלה האיראנית, שיש לממשלה צפון קוריאנית, ואולי גם זה יעלה. ולכן, כל מי שמחזיק את נשימתו בשביל לראות את צפון קוריאה מתפרק נשק גרעיני, תרגיע, תנשום רגיל, זה ייקח עוד הרבה זמן. והאיראנים מחכים. כן, אבל עכשיו שהנשיא טראמפ עשה בעצם וי על קוריאה הצפונית, הוא בעצם יגיע לאזור שלנו, אולי עם דיל המאה, כמו שהוא מכנה אותו. שוב, יש הבדל גדול בין מה שקרה שמה למה שקורה בדיל המאה. מה שקרה שמה זה נושא, זה עניין שקשור לאיך אתה מתנהג עם מדינות דיקטטוריה שרוצות להחזיק נשק גרעיני. זה הדבר המשותף לצפון קוריאה ולאיראן. ומה שהוא עושה שם הוא ינסה להמשיך גם באיראן, זה ברור. אלא מה? יש הבדל גדול מאוד בין צפון קוריאה ואיראן. צפון קוריאה, כל הסיפור של הנשק הגרעיני זה שרדות שלטון, זה כוח, עוצמה, כן. אבל בעיקר לשמור על הכיסא של שושלת קים. אוקיי? באיראן זה עניין דתי. אצלם הם רואים את עצמם, האייתולות, כאיזושהי מדרגה בין בני אדם לבין אללה. מעין לוויים כאלו. זה מה שהם כותבים על עצמם ומה שהם אומרים על עצמם. מי זה השוטה יין ואוכל חזירים הזה שיגיד להם מה לעשות? כך הם חושבים. ולכן הסולם השיקולים שלהם שונה לחלוטין מזה של צפון קוריאה. זה לא רק שרידות שלטון, זה לא רק כוח, זה לא רק עוצמה אזורית וכו', זה גם עניין דתי. ובעניין הזה, זה, לכן הם גם הונו את כל העולם עם ההסכם הקודם. מה עכשיו יקרה? אני לא יודע. אבל זה לא דבר שמיידי. מה שקרה בצפון קוריאה הולך להתחשב עם איראן. תודה רבה, דוקטור קידר.